מאוחר, תגיד לי אם אתם רוצים להיפגש, אני יודע איך לתכנן את הבחינה. אני מבקש לחזור לנושא של המרכזית. ראינו שאנחנו יכולים לחשב את שיעורי המרכזית לצורות שטח שונות וליצור לעצמנו ספרייה של נתונים, אבל תמיד צפוי מצב שאנחנו נקבל צורת שטח מסוימת שעדיין לא חישבנו קודם לכן ולא נמצאת במאגר הנתונים שלנו. זו יכולה להיות צורת שטח בסיסית אשר משום מה לא נתקלנו בה קודם, ואז נחשב אותה בעזרת הכלים שקיבלנו בשיעור שעבר. זו יכולה להיות צורת שטח שנקרא לה צורת שטח מורכבת, כזאת אשר ניתן לחלק אותה בעזרת הקווים הפנימיים האלה לצורות בסיסיות שאנחנו כבר טיפלנו בהם. למשל, אם צורת השטח הכללית היא כזאת, ניתן לחלק אותה למלבן שהמרכזית שלו נמצאת באמצע איתו, באמצע המלבן הזה, המרכזית C1 ושיעוריה הם X1 גג ו-Y1 גג, למשולש שהמרכזית שלו C2 נמצאת בשליש הגובה שלו במקום מפגש התיכונים, ולכן אנחנו יכולים לקבוע את השיעור X גג 2 ו-Y גג 2, למשולש עם מרכזית C3, למלבן עם מרכזית C4, למשולש עם מרכזית C5, וזו רק דוגמה, כי תמיד צורת שטח, נגיד פוליגונלית, אפשר לחלק למשולשים ומלבנים שמרכיבים אותה. ואפשר גם, כמובן, לדבר על צורות שטח יותר מורכבות. במקרה כזה, אנחנו לא צריכים לגבי כל צורת שטח לחשב מחדש את המרכזית, אלא אנחנו רוצים לראות באיזה מידה אנחנו יכולים לקבוע את המרכזית של צורת השטח המורכבת, אם אנחנו יודעים את השיעורים של המרכזיות של כל אחת מצורות השטח שמרכיבות אותה. ואז זה יכול להיות הרבה יותר פשוט. כי אנחנו יכולים לומר שהשטח הזה כולו מורכב מחמישה שטחים משניים. השטח A1 של המלבן, השטח A2 של המשולש, A3 של המשולש, A4 ו-A5. ולכן השטח כולו ניתן לרשום אותו כסכום השטחים A1 ועוד A2 ועוד A3 ועוד A4 ועוד A5, או סיגמה של השטחים AI, כש-I משתנה מ-1 ועד 5, כלומר זה אומר בעצם A כש-I שווה 1 זה A1, ועוד A כש-I שווה 2 זה A2, זה בעצם מה שרשום כאן. זה הביטוי המקוצר לסכום. גם את האינטגרל של YDA, אנחנו יכולים לומר שהאינטגרל של YDA על פני השטח כולו שווה לאינטגרל של YDA על פני השטח הזה, ועוד האינטגרל של YDA על פני השטח הזה, ועוד האינטגרל של YDA על פני השטח הזה. כלומר, בעצם לדבר על סכום של חמישה אינטגרלים, שכל אחד מהם הוא על פני שטח מתוך חמישה השטחים הללו. וזה האינטגרל של YDA כולו. מה יהיה השיעור y גג של המרכזית, של השטח המורכב הזה כולו? זה יהיה האינטגרל של YDA חלקי A. כלומר, ברגע שנדע את הביטוי של האינטגרל הזה ונדע את השטח הזה, היחס שביניהם נותן לנו את הביטוי של y גג C של השטח המורכב הזה כולו. המכנה ידוע לנו, כי סכום השטחים זה דבר פשוט. ולכן אנחנו רוצים כרגע להתמקד על האינטגרל של YDA שהוא מורכב מחמשת האינטגרלים הללו.
כל אחד מחמשת האינטגרלים הללו בעצם מתייחס לאחת הצורות. האינטגרל של YDA על פני השטח A1 מתייחס לשטח A1 של המלבן. מה אנחנו יודעים לגבי המלבן? ש-Y גג 1 שווה לאינטגרל של YDA על פני השטח A1 חלקי השטח A1. זאת ההגדרה של המרכזית של המלבן. האינטגרל של YDA של שטח המלבן חלקי שטח המלבן שווה ל-Y1. ולכן האינטגרל על פני השטח A1 של YDA שווה ל-A1 כפול Y1 גג. ומכיוון שאת מקום המרכזית Y1 גג של המלבן אנחנו יודעים, ואת שטח המלבן אנחנו יודעים, אז אפשר להחליף את האינטגרל הזה של המלבן, של המומנט הראשון של השטח של המלבן, במכפלה של שטח המלבן כפול המרחב של המרכזית שלו. ולכן את חמשת האינטגרלים האלה אנחנו יכולים להחליף בביטויים האלה. האינטגרל של YDA של השטח AI שווה לגודל השטח AI כפול המרחק של המרכזית שלו מציר X. ולכן האינטגרל של YDA של השטח כולו, זה הביטוי הזה שרשמנו כאן, שווה לאינטגרל של YDA של השטח A1, שזה A1 כפול Y גג 1, ועוד האינטגרל של YDA של השטח A2, שזה A2 כפול Y גג 2, כך עד האינטגרל של YDA של A5, שזה A5 כפול Y גג 5. ולמה שווה האינטגרל הזה? האינטגרל הזה חלקי שטח כל הצורות האלה ביחד שווה ל-Y גג C. ולכן האינטגרל הזה שווה לשטח כולו כפול Y גג C. אם תסתכלו לרגע על הביטוי הזה, כשהוא מתייחס לצורה המורכבת כולה, האינטגרל של YDA שווה לשטח כולו כפול שיעור המרכזית. לכן A של כל הצורות יחד, סיגמא AI בעצם, כפול Y גג C, שווה ל-A1, Y1, ועוד A2, Y2, ועוד עד A5, Y5, או ניתן מכאן לראות ששיעור המרכזית Y גג C של הצורה כולה שווה לאינטגרל של YDA חלקי A, כשהאינטגרל של YDA זה סכום AI כפול Y גג I, מחולק ב-A שזה סיגמא AI. בעצם הביטוי הזה של סיגמה AI YI חלקי סיגמה AI הוא הצורה הבדידה הלא אינטגרלית של האינטגרל של YDA חלקי האינטגרל של DA. האינטגרל זה סכום וזה סכום, רק שהסכום מורכב ממספר סופי של מרכיבים סופיים, אנחנו מעבירים את האינטגרל לאינטגרל של סכום של איברים במקום אינטגרל של גדלים זהירים שאנחנו צריכים לבצע אותם בפעולת אינטגרציה. באופן דומה אפשר לרשום גם את השיעור XC שיתקבל על ידי ביטוי דומה. וברגע שהגענו למסקנה הזאת, שצורה מורכבת אנחנו יכולים לחלק לצורות יסוד ידועות לנו ובעזרתן למצוא את שיעורי המרכזית של הצורה המורכבת, אנחנו יכולים לטפל במערכת גדולה ומגוונת של צורות גיאומטריות. ואנחנו נטפל כעת בדוגמה מספרית שתדגים את זה. בכוונה בחרתי דוגמה מתוך הספר כדי שאנחנו נהיה פחות שקועים בהעתקה ונוכל לעקוב אחר הפעולות. יש לנו צורה לעקוב, התכוונתי בעזרת העיניים בלבד והאוזניים. יש לנו צורה
שמתוארת כאן בתחום המקווקו. כלומר, מין צורה כזאת שנגסנו ממנה חצי עיגול. והמידות הן 4 סנטימטר, 3 סנטימטר, 6 סנטימטר מכאן ועד לכאן, ועוד 3 עד לכאן. ואנחנו רוצים למצוא את המרכזית של השטח המקווקו הזה. ואנחנו רואים שאת השטח המקווקו אנחנו יכולים לחלק לארבעה שטחים. נוריד מכאן אנך, ויצרנו כאן משולש. נוריד מכאן אנך, ולכן יצרנו כאן משולש. כאן יש לנו מלבן, ומהמלבן הזה אנחנו צריכים לגרוע חצי עיגול. ויש לנו בבנק המידע שלנו נתונים לגבי המרכזית של חצי עיגול ושל מלבן ושל משולש, לכן בעצם אנחנו יכולים לטפל בזה בדרך שדיברנו עליה קודם. המרכזית של חצי העיגול נמצאת בציר הסימטריה שלו, כלומר בגובה של 2 סנטימטר, y שווה 2 סנטימטר, והמרחק הזה הוא 4r חלקי 3 פאי, כאשר r הוא רדיוס העיגול הזה, כלומר 2 סנטימטר. אז נגיע לחישוב הזה עוד מעט. שיעור המרכזית הזה למשל הוא שליש הגובה של המלבן, כלומר שליש מ-3 סנטימטר, כלומר סנטימטר מעל הקו הזה. סנטימטר מעל הקו הזה אומר סנטימטר ועוד 4, כלומר 5 סנטימטר מעל לציר X. אז שיעור Y של הנקודה הזאת הוא 5 סנטימטר. שיעור X שלו הוא שליש מהבסיס מכאן, או 2/3 מכאן, מתוך 6 סנטימטר. 2/3 מתוך 6 זה 4 סנטימטר מציר Y. לכן המרכזית הזאת היא בקואורדינטות 4 סנטימטר X ו-5 סנטימטר Y. ובאופן כזה אנחנו קובעים את השיעורים האחרים, אבל כדי שהדברים האלה באמת יעשו בצורה מאוד יעילה ומסודרת וקומפקטית, נוח לנו ביותר לסדר את זה בטבלה. אז הטבלה הזאת מאוכלסת בהרבה מספרים, אבל אנחנו תכף נראה את כל המספרים הללו. בואו נארגן לנו כאן טבלה שלבד מהכותרות יש לה 4 שורות, שורה לכל צורה. הצורה A1, הצורה A2, A3 ו-A4, כאשר A1 זה המשולש העליון, A2 זה המשולש הימני, A3 זה המלבן כולו, ו-A4 זה חצי העיגול שאנחנו מחסרים ממנו. ואנחנו כאן נרשום 5 עמודות. העמודה AI של השטח של הצורה I בסנטימטר מרובע, השיעורים של הקואורדינטות של המרכזית של כל אחת מהצורות, X גג I ו-Y גג I, והמכפלות AI X גג I ו-AI Y גג I שנחוצות לנו לצורך הביטויים שהראינו בשקף הקודם על מנת לקבל את הביטויים, הללו. אתם זוכרים? y גג c שווה לסיגמה ai y גג i חלקי סיגמה ai, ו-x גג i שווה לסיגמה ai x גג i חלקי סיגמה ai. ולכן אם אנחנו נסכם, סיגמה אומר סיכום של ai y גג i, נסכם את כל הערכים כאן, או של ai x גג i, נסכם את הערכים כאן, או של סיגמה ai נסכם כאן, הסיכום הזה נותן לנו את סיגמה ai x גג i וזה סיגמה ai, ולכן נוכל לחלק אותם זה בזה. ואותו דבר לגבי הביטוי האחר. לכן בואו נעבור בצורה מסודרת על הנתונים האלה. נעבור לשם דוגמה על הצורה אחת שהיא המשולש העליון. האורך מכאן ועד כאן הוא 6 סנטימטר, הגובה הוא 3,
6 כפול 3 חלקי 2 זה 9 סנטימטר מרובע. השיעורים של X גג I ו-Y גג I כבר פירטנו אותם קודם, הם היו 4 סנטימטר ו-5 סנטימטר. ולכן אני יכול לבצע את המכפלות AI כפול X גג I זה 9 כפול 4 זה 36 סנטימטר. בשלישית, זה סנטימטר מרובע כפול סנטימטר, זה סנטימטר בשלישית. ו-AI כפול Y גג I זה 9 כפול 5 זה 45 סנטימטר בשלישית. ומילאנו את הנתונים לגבי הצורה הזאת. בואו נעבור למשל ל-C3, או A3, הצורה המלבנית, זה 6 סנטימטר על 4 סנטימטר, לכן 24 סנטימטר מרובע. מיקום המרכזית הוא בדיוק באמצע המלבן, כלומר X שווה 3 ו-Y שווה ל-2, X שווה 3 ו-Y שווה ל-2. AI כפול X גג I זה 24 כפול 3 זה 72 סנטימטר בשלישית. AI כפול Y גג I זה 24 כפול 2 זה 48 סנטימטר בשלישית. תעתיקו לכם את הנתונים של A2, כי זה משולש נוסף שכל אחד יכול לחשב את הנתונים שלו. ובואו נסתכל לרגע על הצורה 4, שהיא צורה שאנחנו צריכים לחסר. ולכן השטח, שהוא חצי פאי 4 ריבוע, חצי פאי כפול 2 בריבוע, כי הקוטר הוא 4 סנטימטר, הרדיוס הוא 2 סנטימטר, הוא שטח שאני צריך לחסר אותו, לכן הוא יופיע כאן בצורת מינוס. מינוס 6.28. השיעורים, X גג I ו-Y גג I, אז Y גג I נמצא על ציר הסימטריה, כלומר במרחק 2 סנטימטר מלמטה, זה השניים. ו-X גג I שווה ל-4R חלקי 3 פאי, אז אם תיקחו 4 כפול 2, שזה 8, 8 חלקי 3 פאי, תקבלו 0.85. התרומות של השטח כפול הזרוע שלו תהיינה גם תרומות שליליות, כי אני מחסר את ההשפעה הזאת. קודם כשחישבתי ב-C3, ב-A3, לקחתי תרומת השטח כולו למומנט של השטח סביב ציר X או סביב ציר Y. עכשיו אני מחסר מזה את המומנט של השטח הזה, כדי לקבל את המומנט של השטח נטו של הצורה המקווקבת שהיא המלבן פחות העיגול. לכן התרומות של AI X גג I ו-AI Y גג I תהיינה שליליות גם כן. ואם תכפלו את 6.28 ב-0.85 בסימן מינוס, תקבלו מינוס 5.34. אם תיקחו את 6.28 סימן מינוס כפול 2, תקבלו מינוס 12.56. ובזה השלמנו את הטבלה, את התרומות של כל החלקים. נסכם את השטחים. זה ועוד זה ועוד זה פחות זה נותן לנו 37.22 סנטימטר מרובע, שזה השטח המקווקו. נסכם את סיגמה AI X גג I, שזה זה ועוד זה ועוד זה פחות זה נותן לנו 176.16. אותו דבר לגבי AI Y גג I, 104.91. ואז בחישוב מאוד פשוט אנחנו מקבלים את השיעורים של המרכזית, X גג C של הצורה כולה שווה לסיגמה AI XI חלקי סיגמה AI, לכן זה הגודל הזה הוא סיגמה AI XI 176.16 חלקי סיגמה AI 37.22, ונקבל 4.73 סנטימטר. חישוב דומה לגבי Y גג, עם הטור המתאים AI Y גג I, ו-AI נותן לנו 2.82 סנטימטר, ומצאנו את המרכזית של הצורה המורכבת. וזאת הכללה מאוד שימושית, כפי שאמרתי, שבעזרתה תוכלו לחשב את המרכזית של צורות שטח, של צורות שטח מאוד מורכבות. אני רוצה עכשיו ברשותכם,
להציג בפניכם עוד שני יישומים, עוד שני יישומים של החומר שדיברנו עליו. הם מוכרים בספרות בתור משפטי פאפוס או משפטי פאפוס גולדין, ואלה תוצאות מאוד פשוטות ומאוד יפות שבתחומים שלא קשורים בכלל למכניקה הנדסית יכולים לעזור לנו על בסיס התוצאות או הידע שבנינו כאן בפרק הזה במכניקה הנדסית. העניין הראשון נוגע למשטח סיבוב שמתקבל מסיבוב של עקום y של x במערכת הקואורדינטות x y, העקום y של x, כאשר אני מסובב אותו סביב ציר x. כאשר אני מסובב אותו אני מקבל משטח סיבוב. ואני שואל מה שטח המעטפת של משטח הסיבוב הזה. מישהו חושב שהוא יודע היום לחשב את השטח של משטח הסיבוב הזה? לא במבחן. בואו ננסה לראות. יש לנו כאן עקום. יש לנו עקום, נקרא לו עקום L. האורך של העקום הזה, האורך של הקו הזה הוא L גדולה. ונסמן עליו באיזשהו מקום, במרחק X, נסמן עליו קטע זעיר באורך DL. וננסה לעקוב אחר הקטע הזעיר הזה, DL, כאשר הוא מסובב כגוף סיבוב, כמשטח סיבוב, סביב ציר X. אנחנו נקבל כאן מעגל ברדיוס של y, כאשר y זו הקואורדינטה של העקום הזה במרחק x לפי הפונקציה, ולכן אפשר לומר ששני פאי y, שזה ההיקף, כפול האורך dl, נותן לנו את השטח של הרצועה הזאת, שהיא רצועת הסיבוב. שני פאי y זה היקף המעגל, כפול dl זה האורך, ושני פאי y, בהנחה ש-y לא משתנה על פני האורך dl, שהיא הנחה מקובלת בחשבון דיפרנציאלי, אנחנו אומרים שיש לנו כאן מעין גליל שרדיוסו y ומעטפת הגליל היא 2 פאי y כפול dl. ולכן אנחנו עכשיו צריכים לבצע אינטגרציה של התרומה הזאת, של התרומה הזאת 2 פאי y dl על פני האורך הזה כולו, כלומר על פני האורך l שמשתנה מכאן ועד לקצה האחר. והאינטגרל של 2 פאי y dl הוא 2 פאי כפול האינטגרל של y dl. וכאשר דיברנו בפעם שעברה על המרכזית של קו, זה היה גוף נבחי שיש לו צורת שטח קבועה, מעין טייל, קיבלנו שם את השיעורים של המרכזית של קו. אלה היו השיעורים, אם אתם זוכרים, היה לנו שטח חתך קבוע, והאורך הזה, הקואורדינטה הזאת הייתה הקואורדינטה L, השטח הזה היה L, ולקחנו כאן קטע באורך DL, ואמרנו ש-DV שווה ל-A כפול DL, ואז X גג C, המרכזית של הגוף הנבחי הזה שיש לו צורת שטח קבועה, הוא האינטגרל על פני הנפח של XDV חלקי V, על פי ההגדרה של מרכזית. אבל xdv שווה ל-x כפול a כפול dl. חלקי a כפול l. ומכיוון ש-a הוא גודל קבוע, אנחנו מקבלים את האינטגרל של xdl חלקי l על פני הנפח. ואם זה קו לא במרחב אלא דו-ממדי, אז נקבל אינטגרל של xdl על פני השטח חלקי L, כמו שעשינו קודם לגבי הצורה של שטח של משטח כללי ומשטח מישורי. אז האינטגרל של XDL שווה ל-X גג כפול L. זאת אומרת שאם אנחנו רואים כאן את האינטגרל של YDL, אפשר במקומו לרשום
את y גג c כפול l, כש-y גג c זאת המרכזית של הקו הזה. אתם תתרגלו, גם בעבודת הבית וגם בשיעור התרגיל, את החומר הזה, וכמו שידענו לחשב מרכזית של שטח, תדעו לחשב מרכזית של קו. והמרכזית של הקו נמצאת כאן, תדעו לחשב אותה, ואז האורך של הקו כפול, והמרכזית שלו מגדירים לנו את הצורה. כלומר, השטח של גוף הסיבוב הוא 2 פאי L כפול Y גג C, כלומר, 2 פאי כפול אורך הקו, כפול השיעור Y של המרכזית שלו. זה הכל, זה נותן לנו את השטח של משטח הסיבוב כולו. ואפשר לפרש את זה כשטח של גוף סיבוב, שהוא גוף גלילי, בעל ציר X, בעל רדיוס YC ובעל אורך L. זה כאילו שווה ערך לגליל ברדיוס Y גג C ובאורך L, וזו המעטפת של אותו גליל. אז זו המעטפת של גוף הסיבוב, וזה הנושא הראשון מתוך השניים של פפוס גולדין. זה היה קו אשר מסתובב סביב ציר X ויוצר לנו מעטפת סיבוב. הנושא השני הוא שטח אשר מסתובב סביב ציר X ונותן לנו גוף סיבוב, נפח סיבוב. כלומר, תארו לכם גוף סיבוב אשר מתקבל כתוצאה משטח כלשהו, שטח כלשהו אשר אני מסובב אותו סביב ציר X ומקבל מעין כך, מעין בייגלה בעל צורה, צורת חתך כזאת רצונית, ואני שואל מהו הנפח של גוף הסיבוב הזה, או כמה בצק צריך לשים בכל בייגלה, אם אתם רוצים, אם אתם תעבדו בקיץ בתור רופאים. אז אני מסתכל על יחידת שטח DA, אני מסתכל על יחידת שטח DA, ואני מציע לכם להסתכל גם כן. שטח DA שמרוחק במרחק Y מציר X. והשטח הזה, כאשר הוא מסתובב, הוא יוצר גוף סיבוב מאוד ברור, שהנפח שלו הוא שוב היקף המעגל 2 פאי Y, כפול השטח של החתך הזה. 2 פאי Y כפול DA זה הנפח של גוף הסיבוב הזה. זה היקף המעגל כפול השטח. נותן לי את הנפח של הגוף הזה שרשום כאן, שמסומן כאן. ואני צריך עכשיו לסכם את הנפח הזה על פני כל התחום של השטח הזה. ולכן, הנפח שווה לאינטגרל של 2 פאי y כפול dA, ו-2 פאי y יכול לצאת מחוץ לאינטגרל ונקבל 2 פאי כפול האינטגרל של y dA. אבל כל אחד מאיתנו כבר יודע מהשיעור שזה אתה סיימנו, מה זה האינטגרל של YDA? זה המומנט הראשון של השטח, שהוא שווה ל-Y גג C כפול A, על פי ההגדרה של המרכזית של שטח. אז זה שווה ל-Y גג C כפול A. ולכן, אם מישהו רוצה לחשב את הנפח של גוף הסיבוב הזה, צריך לחשב את מקום המרכזית של השטח הזה, המרכזית Y גג C, והשטח, גודל השטח, כפול 2 פאי כפול שיעור המרכזית, השיעור Y של המרכזית, נותן לנו את הנפח של גוף הסיבוב הזה. זה אומר שאנחנו לוקחים בעצם את השטח, מרכזים את השטח כאילו בנקודה C, כי זאת המרכזית שלו. אתם מבינים את המילה מרכזית? כי זה המקום המרכזי של השטח, ניתן לרכז את השטח במרכזית, ואז תראו לכם, אם גודל השטח מרוכז בנקודה C, אז מה יהיה ההיקף הנפח הזה? 2 פאי Y זה ההיקף של המעגל הזה ברדיוס YC, כפול גודל השטח שמרוכז שם. 2 פאי YC זה היקף המעגל, כפול גודל השטח A של הצורה הזאת. ולכן בעזרת התכונות של מרכזית של קו ומרכזית של שטח, יכולנו לקבל את הביטויים של השטח של גוף סיבובי והנפח של גוף סיבובי, במקרה הזה סביב ציר X, אבל יכולנו גם
כמובן סביב כל ציר אחר. עד כאן לגבי הפרק הזה של מרכזית של שטח, שגם אותו אתם תתרגלו בשיעור התרגיל. ואני רוצה עכשיו, בזמן שנותר לנו, להתחיל את הנושא הבא שיעסיק אותנו גם בשיעור הקרוב. והנושא הוא עומס מפורס על פני שטח. דיברנו על עומס מפורס על פני נפח, חישבנו את השיעורים של מרכז הכובד, מרכז המסה, המרכזית של הנפח, המרכזית של השטח. דיברנו על המרכזית של הקו, אבל לא פירטנו, ואתם תטפלו בזה במסגרת עבודת הבית ושיעור התרגיל, כפי שאני אמרתי. ועכשיו, אחרי עומסים מפורסים על פני נפח, אני רוצה לעבור ולטפל בעומסים מפורסים על פני שטח. תארו לכם כאן שטח במערכת הקואורדינטות XYZ. לשם נוחות נדבר על שטח בעל צורה כלשהי במישור XY. ועליו עומס מפורס על פני שטח. שאומר לכל נקודה במישור הזה, לכל נקודה ששיעוריה XY, פועל עליה בניצב עומס מסוים. עומס מפורס. העומס הזה, כפי שכבר הדגשנו כשדיברנו על עומס מפורס לאורך קו, מתאר לנו את עוצמת העומס. כמו שבקורה, כאשר פעל עומס מפורס לאורך קו, העומס היה Q משתנה עם הקואורדינטה X, ולכן כאשר במרחק X הגדרנו יחידת אורך DX, גודל העומס הזה, DP, היה שווה לשיעור עוצמת העומס Q של X כפול DX, וזה נתן לנו את הביטוי לגודל הכוח הדיפרנציאלי, DP, ואם הממד של זה הוא ניוטון, הממד של זה הוא ניוטון למטר כפול מטר, ניוטון למטר כפול מטר נותן לנו כוח בניוטונים, גם במקרה של עומס מפורס על פני שטח, אם אני מקבל כאן איזושהי השתנות, וההשתנות יכולה להיות בשני הכיוונים, לפי שתי פונקציות, או לפי פונקציה שמשתנה עם שני משתנים, גודל האורדינטה הזאת Q יהיה כפונקציה של X ו-Y. לכל נקודה אשר יש לה שיעורים X ו-Y יש גודל של עוצמת העומס, ועוצמת העומס הזאת יש לה מימד של ניוטון למטר מרובע, כוח ליחידת שטח. והכוח ליחידת שטח כפול השטח DA הוא נותן לנו את גודל העומס DP. אז Q של XY, עומס מפורס על פני שטח, יש לו מימד של ניוטון למטר מרובע. כשהתחלנו את הנושא של כוחות והסברנו מה זה כוח מרוכז וכוח מפורס, וכבר הזכרתי את זה, דיברנו קצת יותר על הגודל הזה ניוטון למטר מרובע. אמרנו שניוטון למטר מרובע זה גודל שנקרא פסקל, ומסומן P גדולה ו-A קטנה. אחד ניוטון למטר מרובע
זה פסקל. הראיתי לכם אז, ומי שלא זוכר יכול לדפדף לאחור, שפסקל זה גודל מאוד קטן, ולכן אנחנו מדברים על קילו פסקל או על מגה פסקל של כופלים של אלף או מיליון. וגם הבחנו בעומס מפורס על פני שטח בין הפעולה של עומס כזה על פני שטח שאנחנו מפעילים וקראנו לו לחץ, לבין עומס מפורס על פני שטח שהוא כוח פנימי שקראנו לו מאמץ. וכשדיברנו על מאמץ, הזכרנו למשל את הכוחות הפנימיים שפועלים בחתך של קורה. שאלנו את עצמנו בחתך של קורה, איך מתקבל המומנט הזה? המומנט הזה מתקבל על ידי עומסים מפורסים בצורה מודרגת של לחץ ושל מתיחה, ולמעשה זה איזשהו טריז מרחבי. כל האזור הזה אלה כוחות מפורסים בעוצמה כזאת, והעוצמה הזאת הולכת וקטנה עד לאפס, ומכאן הולכים וגדלים הערכים האלה לכוחות מפורסים על פני הטריז המשולשי הזה, לכוחות מתיחה הולכים וגדלים. זהו עומס מפורס על פני שטח בצורה לינארית. ולעומס המפורס הזה, שהוא תוצאה של כוח פנימי, של מומנט פנימי, אנחנו קוראים מאמץ. ואנחנו מדברים כאן בעומסים מפורסים על פני שטח גם על לחץ וגם על מאמץ, כי בעצם עומס מפורס על פני שטח זה עומס מפורס על פני שטח. מעניינים אותנו כאן שלושה גדלים. השקול של העומס והמומנט של העומס הזה ביחס לכל אחד מהצירים. השקול של העומס השקול של העומס הוא האינטגרל של כל הכוחות האלה dp על פני כל השטח. אם dp הוא q של xy da, אז האינטגרל של qxy da זה גודל העומס. מבחינה גיאומטרית, כמו שדיברנו על עומס מפורס לאורך קו במקרה הזה, ואמרנו שהאינטגרל של qx dx הוא השטח שמתחת לעקום הזה, השטח של העומס הוא גודל העומס, הרי האינטגרל של qxy dA הוא הנפח. יש לנו הרי משטח של עומס. qxy זו צורה של משטח, שעם כל קואורדינטה xy יש לה אורדינטה. והנפח שמתחת למשטח הזה, אני יכול להעמיד כאן עמודה dA כפול אורדינטה שהיא xy. זאת אומרת שזה מגדיר לנו בעצם תיבה מלבנית, שהשטח שלה הוא dA, והאורדינטה שלה, האורדינטה הניצבת היא qxy. ואם נסכם את כל הנפחים המלבניים האלה, נקבל את הנפח שמתחת למשטח העומס. וזה מתאר את הנפח שמתחת למשטח העומס. המומנט ביחס לציר x זה הכוח dp כפול הזרוע y. dp כפול y. כלומר, האינטגרל של qxy כפול y כפול dA. והמומנט ביחס לציר y הוא dp כפול x. כלומר, qxy כפול x כפול dA. בנקודה הזאת אני רוצה לעצור, ובשקף הזה אני רוצה להתחיל את השיעור הבא. תודה.